שניים יחדיו, לאה שקלר ואורחים מדברים על יהדות, תרבות, אומנות ואופנה אחרת. ערב טוב, שניים יחדיו, כאן לאה שקלר, איתי באולפן, שי קוגן, הטכנאי והאחראי על המוזיקה היפה, שתכף תשמעו עם האורח שלנו הערב, בוצר, ערב טוב לך. ערב טוב, לאה. זמר תודה. ויוצר. כן, תודה על האירוע חכם ונעים. כיף לארח אותך פה. כיף להתארח בירושלים, בגבוה של הגבוה, הכי גבוה. מאיפה הגעת, בוצר? אני עכשיו בכמה ימים של הרבה נסיעות אינטנסיביות והרבה דברים כאן בתל אביב ירושלים, אבל אנחנו גרים בצפון בעמוקה, אז זה הבסיס שלי החדש, אחרי 10 שנים בנווה צדק, עברנו לפני 0.5 שנה, אז הגעתי עכשיו מהצפון, מעמוקה. חדש ישן, כי בעצם אתה אליעזר הכהן בוצר, יליד צפת. כן, נולדתי בעיר העתיקה בצפת. חזרנו עכשיו אחרי, כן, אחרי 14 שנים בעצם של, חזרנו לאזור של, של הילדות, להרים של הגליל, להשראה שאני, היא כל כך מוכרת לי מצד אחד, מצד שני כל הזמן חדשה לי. אני נמצא באיזו התרגשות יומיומית, שאני רוצה שרק תתעצם ותמשיך, אבל אני באמת בחוויה הזאת, אני לא יודע אם זה בגלל שהעולם חדש, או בגלל שעכשיו עשינו איזה מעבר שהוא מאוד טוב לי, לחזור לטבע. כמו רבי עקיבא, בן 40, אב לשמונה ילדים, בני כמה הם? הגדולה שלנו בת 20, נשואה. וואלה. היא התחתנה לפני שנה. וכן, בעלה עכשיו הוא הולך להתגייס, הוא תלמיד, הוא ישיבת הסדיר, אבל הם מכוונים, כן, למשהו קצת דומה למסלול שלנו בחיים. גם אני ורעייתי התחתנו שהייתי בסיירת, שהייתי בצבא. אז זה לא שזה המסלול האידילי מבחינתנו, אבל אין מסלול אידילי. כל בנה בונה את המסלול שלו, וזה המציאות שלנו. וזה הגדולה שלנו בת 20, והקטנה בת 6. משפחה... כמה בנים, כמה בנות? 6 בנות, 3 גדולות, 2 בנים באמצע, ועוד 3 קטנות. ככה סימטרי וכיף. מאוד שבטי, אנחנו בית מאוד שבטי. מה זה אומר? גרנו בהודו כמה שנים. בשנים הראשונות של הנישואים שלנו. עלינו מרכזים בהודו. איפה? בגואה, בלדק ובברנסי. ייצגת איזה גוף כלשהו שאתה אומר, היו לנו מרכזים? עבדנו בשיתופי פעולה עם המון גופים, אבל תמיד שאמרנו על האינדיבידואליזם שלנו, במובן שהבחירות של השותפים שלנו תמיד היו קשורים אל הבירור שלנו, הפקות לקחים האישיות שלנו, מול הסיבה שבשבילה אנחנו נרתמנו בעצם לפתוח מרכזים בהודו, למטיילים ישראלים, ועם השנים הבנו באיזשהו מקום שהצורך משתנה ברגע שהפייסבוק נכנס, ופתאום המטייל זה נהיה משהו אחר. ומאוד לקחנו את הפעילות שלנו לפעילות התנדבותית, שמטיילים, זה הפך להיות גם משהו מאוד אוניברסלי, שמטיילים בעצם מתנדבים בטיול שלהם, אם זה עם חקלאים או בתי יתומים, בדברים חינוכיים. של יהודים או לאו דווקא? לא, של הודים. זה בעצם מתוך, הפעילות שלנו בהודו התחילה לישראלים בהתחלה, ועם השנים אנחנו פשוט הבנו שברגע אין אובייקט, אבל שכולם בעשייה משותפת, אז בעצם לכל אחד מתאפשר את האפשרות לפגוש את עצמו גם בטיול שלו, במקום של משפיע. וגם להודים יש את ההזדמנות להארח. זאת אומרת, הם לא עכשיו נזקקים למטיילים שיבואו ויצילו אותם. הם מקבלים את ההזדמנות עכשיו להראות למטיילים את התרבות שלהם, להארח אותם אצלם בבתים, גם בבתי היתומים.
המטיילים מקבלים הזדמנות לעשות משהו ערכי וחינוכי, אבל הם ביחד עם, עם הצוות, וגם הגישה מאוד של בתי יתומים זה שהם מקבלים הזדמנות לחשוף את המטיילים אל התרבות שלהם. זה מאוד, זה מאוד, הרגשה היא מאוד הדדית. וראינו שהעשייה הזאת היא נתנה גם מענה לצורך הראשוני שהיה לנו, שהרגשנו שיש איזה תנועה ישראלית שהולכת לאיבוד. הרגשנו אותה גם אצלנו. אני גם מרגיש שהעשייה שלי תמיד זה גם החיפוש האישי שלי, וזה גם המוזיקה. היא המוזיקה בהודו, או שהיא באה יותר מאוחר? המוזיקה אצלי זה דרך חיים, מאז שאני, עוד לפני שכתבתי, בפועל הקדוש ברוך הוא הביא לי שירים כל הזמן, וזה דרך שלי לברר את עצמי, שפה עצמית שאני לומד לשתף אותה בחיים שלי יותר ויותר, ולהגיש אותה, וגם להיות חיצוני לה בהגשה, במובנים מסוים, כי זה, גם אני שר את השירים מחדש כל פעם. אז אתה כותב, מלחין ושר? אני כותב, מלחין ושר, ותמיד זה היה אורח החיים שלי, גם שרוב החיים שלי היו בעיקר בעשייה, ההתרגשויות שלי לפחות פעמיים בשבוע הם היו מהשירים שמהירים אותי, והכירו את זה בעיקר הסביבה הקרובה שלי, וגם בהודו ממש בקטנה. והפקנו הרבה פסטיבלים, אז זה אפשר לי להכיר ויותר ויותר את המקום של חיבור בין דתות ובין מוזיקאים, גם מהזווית של העשייה, וגם להתחבר להרבה אומנים בארץ שהם נחשפו לשירים שלי מתוקף החברות שלנו, והם עודדו אותי מאוד ללכת על זה. בימים אלו אתה משיק אלבום חדש. הבית. מה זה האלבום הזה? זה אלבום כשמו כנו. זה אלבום ש... ניגש אל המציאות מתוך הבית. נוגע בסיטואציות מאוד ספציפיות, של זוגיות, של אבהות, אבל בעצם הוא יוצא אל המציאות מתוך הבית. כי הבית זה גם מושג, זה מושג כללי, זה המקום שמאסף את כל העולם, בסיבה, וזה ארסנל ורעיתים מסוימים של ערכים, מסוימים שלכולנו נעים לשבת בסלון שלהם. עם איזה שיר נפתחת התוכנית? עם שיר הבית. עם שיר הבית. שי. שי. עכשיו אני מרגיש שנים אני יודע הלכתי איתי לבד בסמטה ללא מוצא, חיכית שאתפקח, תמכת גם קצת חששת שעוד ישמע תגדו כנפיים ואעוף ממך. אחת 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 ושתיים תסמני באצבעך, תכתבי על הפרוכת שהדרך היא דרכך, וקודשי הקודשים לוחות הברית, לוחות שבועים הקרובים עד לא נוגעים, וקולי ערבה תמימים את הדרך. חרב הבית לחינם, מהאשמה אל התחייה המשדרת, האמון שלך עבד,
ונפרוס כנפיים אל עומקי בינת ליבך מנגינה שזורה בקצב והבית פזמונך למה לנו זו התופת נשאלתי תשוקתך וקודשי לוחות הברית לוחות שבורים הקרובים עד לא נוגעים וכולך ירקת חיים מתחילים בעייתי קולך לשמע בוצר, זמר ויוצר. אני נהנית לראות אותך יושב פה מולי. אני אתאר למאזינים, הלבוש מעניין. קודם כל, שנינו באנו לאולפן היום עם מגפיים. בקיץ, אבל עם מגפיים. פוקוס. זה, אני לפחות אצלי, אני אמרתי לך, זה, כילד התנסיתי בכל מיני רטלינים וקונצרטות למיניהם. אני מבחינתי המגפיים, עושים את העבודה הזאת, טוב. מה, הם אוספות אותך? פוקוס, כן. איך זה עושה פוקוס? לא יודע איך להסביר את זה. זאת אומרת, יש איזה נוכחות מסוימת, כאילו איזה מיקוד מסוים, איזה התייצבות מסוימת פיזית. אני מאוד, בלי קשר, בוודאי, הלבוש זה הדבר שהכי קרוב אל הגוף, אבל מאוד מאמין בעבודת הגוף. מאמין שריכוז זה דבר שצריך ליצור אותו כל שנייה מחדש, ותמיד מוצאים אמצעים, אם זה אפשר, קודם כל דרך הגוף, לעזור לריכוז, להיות קיים, אז זה תמיד עדיף. אז באמת יש לך סגנון משלך. אני רואה אותך לובש ז'קט יפה, יש לך תכשיט יפה שאתה עונד, וגם הכיפה שלך עם אין כובע צמוד, כיפה כזאת, כמו שהולכים איתה אולי במזרח, ויש סיכה מעניינת שנראית קצת כמו סיכה של לוחם. מה זה הסיכה הזו? הסיכה הזאת זה סיכה שקיבלתי על מלחמת לבנון, ואז אמרתי, איפה אני שם אותה? רק שנייה, חבל, כאילו יש לי כל מיני דברים כאלה ש, שבסופו של דבר אני... בוא נגיד, אני לא כזה, אני אדם, אני לא יודע מה רמת הסנטימנטליות שלי, אז אמרתי, זה בא לי פתאום באופן טבעי, אמרתי, טוב, ככה נשמור אותה, איך שהוצאתי אותה, אז חיברתי אותה לכיפה, אז אמרתי, מגניב, שרתי את זה. אתה הולך כך הרבה עם הסיכה כן, הזו? כן, כן, בטח. אני יוצא מתוך קד הנחה שהבגד הוא בוגד, יש איזה מקום מסוים שאני שואף לפגוש את הפנים של בן אדם מולי. ובגלל זה אני מסתכל על, על כל הבגד כמשהו שהוא מקשט. ואני חושב שבבגדים תמיד יש אמירה. זה לא שאלה אם בגדים יש להם אמירה או לא. יש אנשים שהאמירה שלהם היא רוצה להיות יותר בסגנון שהוא נתפס אצל אנשים כסגנון, בוא נגיד לפעמים אפילו פשוט, אז, ולא מושקע. אבל הם בוחרים להיות לא מושקעים. אני מסכימה איתך מאוד. אז זה גם קליקה מסוימת, זה גם אמירה מסוימת.
וגם בן אדם שיהיה בהכי מודעות ובחירה, הוא גם יכול להיות לפעמים לא מודע ולהיות מרושל. אז זה לא קשור לסגנון, זה אמירה וזה בחירה. אני מאוד מחובר. ראיתי אותך בתוכנית בטלוויזיה, תגיד לי אם אני טועה עם גלימה כזאת, כמו סמלה, שחורה, כן, אני הולך לפעמים, אני בשבת. כמו גלביה כזו? בשבת אני הולך עם ג'לביה. בשבת, אצלי זה ממש אמירתי, הג'לביה. אני מאוד משתדל גם בתפילה, באתי מבית יקי ומאוד, אמא שלי, אבל סבא שלי, הוא לימד אותי בסופו של דבר, גם לבר מצווה, והוביל לי את היסודות האמיתיים שלי בלימוד תורה ובתפילה. ועם כל זה אני מאוד מרגיש שבישראליות שלי ובחיפוש שלי, יש איזה מקום של חזרה לשורשים מהארץ ישראלים שלא ננטשו, וזה הגעה גם של החיית והעין, וזה דברים שאני מתרגל, כי אני ישראלי, והילדים שלי כבר, אשתי פרסייה, והילדים שלי הם כבר הרבו, ואין לנו כבר את האשכנזי ספרדי אצלנו, ואני מרגיש גם שהג'לביה מתקשר ללמוד עם המקום הזה, זה נוח, זה מכובד, זה לא שורף אותך, זה, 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 זה נותן את האלמנט של, בוא נגיד, של הצניעות לפעמים שיש עם בגד יותר ארוך של במקום חליפה ארוכה וכמה שכבות, אז זה נותן את האלמנט של הצניעות, וזה מכובד, וזה ייחודי. למה לא? בוא נתחיל מזה. ובכן, לי כן חשוב באמירה שלי הסממנים היהודים, משמע הציצית, אני מאוד מאוד אוהב את הציצית. כן, רואים אותה... אומרת את אמירתה מתחת לז'קט, יש ציצית? כן, אני... גם בלילה? כן, כי זה... אני גאה בזה. זה מה שיש להגיד. זה כיף לי שיש לי סטייטמנט כזה שהוא גם מחייב מבחינתי. ואני לא מרגיש שזה עניין זהותי. אני מרגיש שזה עניין מאוד מאוד אינדיבידואלי שלי... עם אלוהים, והמפגש שלנו עם העולם החיצוני. אתה יודע שמספרים על איתב לב, שהיה מהאדמו"רים של נטורי קרתא, אני מקווה שאני מדייקת בשם ובסטטוס, שכשהוא בא לארץ והוא ראה ערבי הולך עם הבגד עם הפסים, גם בעצם ג'לביה ארוכה כזו, הוא אמר לחסידיו, ככה נראה לי שאברהם אבינו היה מתלבש, ומאז הוא הלך לעיר העתיקה בירושלים, לבדים הדמסקאים, לתפור שם את הבגדים שהם בגדי הפסים, החלוקים עם הפסים שככה הם הולכים עד היום. זה היה נראה בעיניו החזרה לשורשים. אני אוהב את זה מאוד. אני, אנחנו עכשיו בפרק האופנה, אז אני כן חושב ש להתייחס אל כל מומנט בכבוד זה לכבד את עצמנו וכמה שיותר יותר טוב, ובוודאי וודאי בזמנים שהם מה זה פורמליים, הם דורשים ריכוז נכון ומוגדר. בגדים זה אלמנט מאוד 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 חשוב. ודאי, בגלל זה יש בגדי שבת. יש לך כאן איזה משהו תודעתי, שאתה בעצם, אתה מחליף את הבגדים שלך, ופתאום אתה עכשיו בתודעה לבנה פתאום. אני אוהב את זה מאוד. זה מבחינתי משהו מאוד פנימי. זה להיות חלק מהצבעים של הטבע. בוודאי שאם עושים דברים כדי להוציא לאנשים את העיניים, כמו שאומרים בשפה שלנו, אז לנקר את העיניים, אז זה בעיה. כל דבר שבא לנקר לאחרים את העיניים, הוא יכול להיות לפעמים בענבה פסולה גם, וכמו שאמרנו לפני כן, באיזה תדמית שהיא הכי פוזה מסתנת, אבל בגלל זה גם נזירים, הם מביאים קורבן אשם. למה? כי הם לא מראים את הסטנדרט שאנשים צריכים לשוף אליו. הם לא מראים נורמה. הם בסופו של דבר לקחו על עצמם איזה משהו, כל הכבוד לך, אבל אתה לא דוגמה. ואם זה יהיה אופנה עכשיו שכולם יהיו נזירים, אז אוי ואי ואי לנו. אז לא, אז הנזיר, הוא מזכיר לכולם בזה שהוא מביא קורבן אשם, גם, דרך אגב, שהוא לא האופנה הרציונלית. אבל אתה יודע, אתמול הייתי בעיר העתיקה בירושלים, אני מאוד אוהבת, על יד השער החדש, יש מנזר של הפרנציסקנים.
אני מאוד אוהבת להסתכל על הנזירים שם, איך הם לבושים. יש להם בגד קפוצ'ון חום, ארוך. גם גלימה כזאת עם קפוצ'ון. יש להם חגורה עם שלושה קשרים לבנים, כדי לממש את מה שהם מתחייבים על צניעות ופרישות ואמונה באלוהים. והם באמת מושכים מבט בלבוש המאוד, עם הסנדלים הכי מצחיק זה לפעמים לראות אותם בלבוש הנזירי הזה, עם תרמיל גב, אתה יודע, כזה של המחשב הנייד, שהולכים כל הייטקיסטים, שזה להיות נזיר ב-2022. לגמרי, אני אוהב את זה, גם אני חושב שיש איזה משהו פרופורציונלי, אם מתייחסים לזה כאופנה גם. זאת אומרת, עם כל הטקסיות, יש כאן איזה טריקיות מסוימת. אמביוולנטיות שהיא נדרשת, היא מחייבת, נסיעת הפכים מסוימת, צעד אחד, לראות את הקדושה של הטקסיות, יש בגדי כהן, יעני כהן, בגדי כהן גדול, זה החושן, זה האורים והתומים של המציאות. שביום הכיפורים הוא היה מחליף בגדים חמש פעמים. נכון. מיכל לקודש, מקודש להיכל, בגדי זהב, בגדי לבן, זה היה עבודת יום הכיפורים. וזה גם חלק מתהליך של נקיות, בדיוק. זה גם חבר אותך מחדש לגוף, להפוך את האור לאור, עם א', ומצד שני, גם להסתכל על זה כערך, בוא נקרא לזה ככה, תרבותי. וברגע שתייחסים כערך תרבותי, אז גם לוקחים את זה בפרופורציות. ואז בן אדם הוא לא משייך את עצמו מנטלית וזהותית לפי אופנת הלבוש שלו. זה דבר שמאוד מסוכן, לעניות דעתי. זאת אומרת, זה צריך להיות שם האינדיבידואליזם, הוא אני חושב הדבק שבסופו של דבר עושה סדר. כי בן אדם צריך, לעניות דעתי, כן, למצוא סימבוליות בכל דבר, ודאי גם בבגדים. מצד שני, לא לתת לזה לעבוד עליו בעצמו. ושם הבגד הוא בוגד. ואיפה זה לא עובד עליי? בזה שאני יכול לשחק עם זה. כן, אני יש לי פירות, וגם קוקו, וזה לא שאני לא סגור על עצמי. אני משתדל להיות פתוח פשוט. והפתוח הזה הוא מאפשר לי לדעת לייחד סיטואציות, ואני אותו בן אדם לחלוטין, כמו שהנעליים ממקדות אותי, ואם אני אלך יחף, אני גם אוהב ללכת יחף, אני אוהב ללכת על ארץ ישראל, זה האדמה, זה שטיח של קודש. לכל דבר יש את המיוחדות שלו, אבל צריך בשביל זה, כשאני אומר אינדיבידואליזם, אני חושב שזה לשמור על הבחירה, כל הזמן לשמור על קונטקט עם הבחירה, לרנות עצמית. אני חושב שזה גם מאוד קשור למקום שלנו גם כחברה, בהרבה מקומות. יש לבושים, יש ערכים, נקרא לזה ככה, ארכיונים שחייבים להישאר. אתה לא רוצה להוציא ערכים תרבותיים כאלה יפים, אנחנו רואים זה אצל עמים אחרים, ואנחנו אומרים איזה יופי, ואצלנו אנחנו סולדים, אז איך אני יכול להתייחס לזה בצורה שאני... אבל יש לי גם הרבה ביקורות שאנחנו צריכים להתפתח חברתית, אנחנו צריכים לעבור כאן תהליכים בחברה שלנו. אז אני כן חושב שאם תייחסים לזה כערך לשימור, אז גם לוקחים את זה בפרופורציות, ומי שבאמת יתחבר אל המהות של הדברים, אז הוא יוכל לסגל לעצמו מכל אופנה, איזה סממן אחד, איזה תכשיט אחד, ולהיות חלק מהכל, ועדיין לא להיות כלום. מה השיר הבא שנשמע? ציון. רוצה לומר לנו משהו לקראת ההזנה? זה שיר שהוא השיר הראשון שאני יוצאתי לאור לפני 10 שנים. והוא שיר שגרם לי לקחת את הכתיבה ברצינות, ובגלל זה יש לי הכרת תודה מאוד גדולה, ויחס שהוא יחס עודף על השיר הזה, לא מזווית של פופוליזם, של שירים, כי גם לכל שיר יש את הפופוליסטיות שלו. דווקא אני רואה שהשיר הזה, הוא הפך להיות משהו מאוד בילדין בתוך הזהות שלי, ואני מחבק את זה. ואני חושב שההוצאה של השיר הזה עכשיו היא נסתה באופן מאוד השגחתי. המנהל שלי בוב סטארק, הקלטנו בכלל לפרויקט אחר, והמנהל שלי בוב סטארק הוא בא ואמר, רק שניים אנחנו מקליטים אורקסטרה, בוא נעשה ליום ירושלים גרסה של ציון, וזה פשוט, זה היה מאוד מאוד מדויק, וזה מאוד רלוונטי מבחינתי אל היום, כי בשיר הזה יש צעקה מסוימת, צעקה חברתית,
צעקה ישראלית יהודית, של איפה אנחנו היום? איפה אנחנו היום? איפה אנחנו היום? וזאת צעקה שהיא עדיין קיימת. אצלי הפוך, אני חושב שזה לא רק שהיא עדיין קיימת, היא מתגברת אצלי, אבל גם מתמתנת באופן אישי, מתוך הבנה שאולי זה גם חלק מהביטוי המוזיקלי, כי הגרסה הראשונה הייתה מאוד רוק, ועכשיו הגרסה הזאת היא מאוד קלאסית, תוך הבנה שאפשר גם לצעוק בכל דממה דקה, ולצעוק ביחד, לפעמים זה גם יוצר איזה מנגינה מסוימת והרמונית, ופתאום אתה יכול להזדהות עם זה שהוא צעק כי כואב לו, אז אתה יכול לחבק אותו רגע, ואז גם הזדהות לך שכואב לך, ואז רק שנייה, אז אולי יש כאן גם איזה תקשורת, אז זה גם חלק מהגילויים שלי בשנים האלה. בוא נקשיב. במעלה העקרבים עקוד שבור מדם עצמי ומדם הנדודים ואיך זה שבאתי אלייך ועדיין אני לא איתך וכל חלומי עוד איתך כשהגעתי פתאום כל דרך הגעתי עד שפת חומותייך ולא גנתי את ליבך האם את עוד מאמינה לי כשאני שר לך שלא אשכחך התרגלתי לבכות, התרגלתי לחכות, התרגלתי לעשות.
רק עד החומות ההיגיון הפך לשיגעון והאבון הפך לחזון בוטר, זמר ויוצר, אפשר לומר, מוכשר ומסקרן. את השיר הזה ביצעת יחד עם רבקה זוהר. כן, יש, לשיר הזה זכינו לגרסה מאוד זכות עצומה בשבילי. בעצם אני התארחתי אצלה בשיר הזה, ש... כן, זה יצא גם משהו מאוד ספונטני בקורונה, הפקה מסוימת שהיא עשתה יחד עם מפיק מאוד מוכשר בשם חיים וייס, ויצרו איתי קשר, שאלו אותי אם זה בסדר, שהיא מאוד חברה לשיר, ואם זה בסדר, אמרתי, זכות עצומה בשבילי, זה... ואז התקשרו עוד פעם, ממש ככה, וזה היה ספונטני. אתה רוצה אולי לשיר ביחד? זה זכות. מה קורה כששרים יחד? תראי, אני יכול להגיד לך כזה דבר, זה היה מאוד חוויה. מבחינתי, השירה ביחד, שאני חווה אותה בצורה רצינית, זה בכנסת דווקא עם גברים. ויש לי פרויקט שאני מאוד מתמסר אליו בארבע שנים האחרונות, ביחד עם אומן מוסלמי בשם לקי אלי. עם רבקה זוהר, להיות איתה ביחד באולפן, זה חוויה מאוד רוחנית. אני יכול להגיד כזה דבר, הבת שלי, אני רואה את התהליך של הבת שלי כזמרת, ואני לא נמצא במקום הזה של שירת נשים מהצד ההלכתי. אני משתדל להיות, להזדהות כאומן, כמאנם שמחפש את הקול שלו כל החיים. אז לא הגיוני לי שבן אדם, באשר הוא, לא יחפש את הקול שלו. במקום הזה יש גם אינטראקציה עם אולם החיצון, והיום אנחנו כבר שומעים הכל מהכל. אבל אני לא פוסק הלכתי. כן, מבחינתי, רבקה זוהר, מראש היא לא הייתה אצלי קונפליקט. אני יכול להגיד שאני מקבל הרבה הצעות, הרבה מאוד הצעות, כי לראות דתי שהוא במקום הזה, לכאורה, קצת נועז, אבל זה לא, אני לא רואה את זה כדבר נועז. אני מופיע עם הבת שלי, ואני דרך אגב שומר על ייחוד. זה דבר
מבחינתי מאוד קריטי, אני לא עובד, לא עובד עם, לא, שומר אל ייחוד, אני, יש לי אישה שאני מאוד אוהב אותה, ו, וחשוב לי להתרגש איתה ביחד, ואני מכיר את ההתרגשות של, של מוזיקה, ויש התרגשות מאוד מאוד גבוהה, אז את שאלת אותי על רבקה זוהר, אז אני אהיה נאמן באמת לאמת, וסופו של דבר מאוד, היא בן אדם שמאוד הקל עליי, כי היא כל כך בתוך עצמה, במובן הכי גבוה שיש, במובן הכי שהיא השראה, מבחינתי, שבאדם כל כך מכוון, כל כך לא מנסה לכבוש אותך עכשיו, כל כך נטול מניפולציות, כזה טהור, שמבחינתי זה שיעור, זה השראה, זה, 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 שמישהו יבוא ויגיד לי את המושג ערווה כאן. אז אני לא מתיימר מזווית הלכתית להיכנס לזה, אבל מזווית של אומן, אני יכול אוהב להגיד הרבה, אני לא רוצה להיות ציני, אבל הרבה גברים ששרים פסוקים, צריכים להוכיח יותר ברמת האינטליגנציה הרגשית, כמה, למה הם לא ערווה. ולא תעשה בך ערוות עבר. אז, אז, אז כן, רבקה זוהר, באופן מאוד ספציפי אני אומר את זה, כי גם עם גברים, אני, לא שאני כזה כוכב גדול, אבל אני מאוד פיקי במי אני עושה איתו שיתופי פעולה, כי מבחינתי שותפים לדרך זה, זה, זה לנצח. ורבקה זוהר היא מורה ענקית, ולראות אותה שרה, לענות לשאלתך, זה, זה, זה לראות בשפה הדתית ביטול. יפה. אנחנו עוד מעט נשמע את אמריה, שזה ביצוע משותף שלך למישהו הודי מוסלמי שפגשת בהודו. לקי אלי, זמר מאוד מוערך, מוכר, אנחנו ברדיו, אז הרייטינג עושה את זה, מאוד מפורסם גם בהודו, שיש לו דרך מאוד ארוכה ומדהימה, ואני זכיתי ללכת איתו דרך בארבע שנים האלה, הקלטנו אלבום שלם ביחד, אמריה זה אחד משני הסינגלים שהוצאנו, זה אלבום בעברית, אינדית, ערבית, ואנגלית, שאנחנו, כן, הוצאנו כבר שני סינגלים, ברוך השם, הופענו גם בהודו, זה פרויקט שהוא סחף אותי לחלוטין בשנים האלה, זה פרויקט שנתן לי המון תקווה, בזה שאין קונפליקט דתי, ממש, החברות שלי עם לקי היא מדהימה, בין המשפחות שלנו, ושנינו שומרים תורה, בואו אני אגיד ככה, אחרי שפתחנו את נושא שירת נשים, אני כן חושב ששירת נשים זה אחד מהנושאים המעטים, שאני באמת חושב שהם נושאים מאוד מאוד קריטיים ומהותיים, אני לא מחפש עכשיו את צדדים פוליטיים, ואני לא ניסה בתוך שום שיח פוליטי, הפוך, גם בשיח הבינלאומי, אני מאוד מאוד מאמין באותנטית היהודית שלי, אני אוהב אותה, אני אוהב את האותנטיות היהודית. זה גם קשור אולי לשיחה הקודם שלנו על לבוש. הקשר שלי דווקא עם מוסלמי מאמין, זה מחבר אותי יותר אל האותנטיות. אני לא מרגיש שבקשר איתו אנחנו צריכים קשרים שגורמים לאם מאיתנו לעזוב את השורשיות שלנו, הפוך, וזה מפיח בי כל כך הרבה תקווה, זה לא מפיח, הפוך, זה נוטע בי כל כך הרבה, נוטע בי כל כך הרבה תקווה, שתכלס הסיפור כאן הוא פוליטי, הוא לא דתי. נשמע, אמר היה. מזג האוויר כשאני נכנע אל הדרך של השיר שעוד לא נשמע אולי הגשם כבר ירד ושטף הכל כולנו כאן מזמן אחד שרצה לגדול פחד ליפול שהיא אנחנו כולו למראה אם לא כסולה נפסו שהיא
आदत या रब तेरे आगे ही झुके होश भी नहीं मेरा वजूद भी नहीं तेरे ही पैगाम पे चले जिंदगी उस मिसाल पे ओ सलाम בוצר, אנחנו כמעט לקראת סיום. המוזיקה הנפלאה ששמענו היא עתירת סגנונות וגוונים, ממש מוזיקת עולם. כן, תודה עליה. כן, זכיתי בשנים האחרונות, בעצם הפרויקט הזה עם לקי, אפשר לי להתמסר לעולם של המוזיקה, כל הפקה אצלנו, תמיד הייתה, אני אוהב לעבוד עם אומנים, כל שותף אצלי הדרך הוא בעצמו יוצר, כמעט, כל מה שאני עובד אותו בצורה אינטנסיבית הוא בעצמו יוצר, וגם הרבה זמרים, שהם גם, אני מנגן איתם, אבל הם בעצמם זמרים, ויש להם את הקריירה שלהם, והם מנגנים איתי בפרויקטים. מי מנצח לכל? אז השותף שלי המרכזי, קוראים לו אורי אבני, שהוא גם מפיק מוזיקלי שלי, והוא גם מנהל, וממש זה מתנה גדולה, כי הוא שותף שלי, כי יש לי הרבה שותפים לדרך, והוא ממש משלים אותי, גם בפרויקט עם לקי, בהודו, זאת אומרת, אנחנו טסנו ביחד גם עם נגנים מהארץ אל הודו, וגם לקי הגיע לפה לארץ. עשינו גם הפקות עם מפיקים מהודו, כדי לתת הזדמנויות גם ללקי, להביא באופן מלא את הזווית שלו, בעצם שאנחנו נשתלב אצלו, כי זה, המוזיקה זה מאוד סוד האירוח, אני מרגיש. לדעת להיות אורח ולארח, ולדעת איך ללכת דרך ביחד. בעצם זו שפה שבה האומנות מצליחה לגשר על עולמות, לגשר על פערים, ולהביא תקווה כן. לחיבורים מסוג אחר. קשב של לב. כי בקשב של לב אני רוצה לשמוע עד הסוף אותך. זה לא פייק, אתה מגיב באמת באופן שמייצר, זאת אומרת, התגובה היא בעצם מייצרת מומנט חדש, ובשביל זה צריך להיות ביטול, כמו שהשתמשתי במינוח הזה מקודם, על אופן השירה של שזה אומר שאנחנו מאוד מכבדים, אבל זה עבודה רוחנית, ביטול זה באיזשהו מקום, זה לא לשים את עצמי עכשיו, ואז התגובה שלי היא בעצם, היא אינסטינקט מתוך זה שאני נותן לך לחלוטין להשתלט עליי,
והדבר הזה מייצר משהו חדש, כי בעצם מה שאנו יוצא ממני הוא הכי אני, בסופו של דבר, אבל הוא גם גילוי. אתה יודע, אמרו על ימות המשיח שעתידים בתי תיאטראות להפוך לבתי מדרשות. אמן. זה ממש, יש בזה ניצוץ כזה, שדרך המפגש האומנותי מתרחש בעצם מפגש מדרשי, טקסטואלי של אמת. אמן, אמן, כי אני גם, אני מאוד מאמין בזה, כי אני חושב שקצת איבדנו היום אמון בגופים ההנהגתיים האחרים, וזה לא רע. כי אני חושב שיש היום מידן אינדיבידואלי שהוא, שכולם יכולים לקחת אחריות, והנהגה היום היא באחריות של כל בן אדם. שכל אחד ייקח את החיים שלו ברצינות. ולמוזיקה יש, זה פס קול שיכול לחלוטין לאפשר חיבורים של לב. וחיבורים של לב מייצרים תודעה של שכל חדשה. בעזרת השם, זאת אומרת, של הבנות חדשות, של התבוננות חדשה, של זוויות חדשות. אז נספר למאזינים שלנו שב-15 לאוגוסט אתה תופיע כאן בירושלים, בזאפה. כן, תענוג. זה ירושלים, זה אני ממש אגרתי בירושלים, שנתיים גרנו ברובע. ירושלים מבחינתי זה הבית, וזה כל הופעה זה הפנינג. כל הופעה, אני מתייחס לזה כעת רצון. זה הזכות שלי מבחינתי, ואני אשמח לצאת למסע מדהים, מסע של אלבום הבית, וביחד עם העולמות המוזיקליים החדשים שלנו, שהם שקשורים גם להודו, וקשורים גם לקשר הפרסי המשפחתי שלי, וגם להיסטוריה המערבית האמריקאית שלי. נולדתי בצפת, אבל כן, אני השפת אם שלי היא כן אנגלית, זה חלק מהזהות שלי. בעיקר, אבל בהופעה הזאת, זה סביב אלבום הבית, בעיקר, ונגלה לכם, נשתף אתכם באיפה שאנחנו נמצאים, באמת, בזמן הזה. אליעזר בוצר, לפני שנשמע את שיר הסיום, שכל כך מתאים לכל השיחה שלנו, פרדס רימונים, אני רוצה להודות לך שבאת להתארח כאן בתוכנית, מאחלת לך שהקול שלך יישמע, וששיתופי הפעולה והגוונים יעלו ויפרחו ויהיו פרדס רימונים, שער כניסה לעולם באמת שמזמן חיבורים. תודה שהיית איתי כאן. אמן. תודה רבה לך, לאה, ותודה שי, ואווירה נעימה כל כך. השיר הזה הוא ברכה, אז אני מברך דרך השיר הזה את כולם, את כולן, זה לבנות שלי, אבל נהיה מבורכים, שנפעל מתוך תודה שאנחנו מבורכים, ופשוט רוצים לשמור את הברכה הזאת, שתהיה ברכה אמיתית, ולא יהיו קלקולים וכללות בעולם. יש לנו פה ברכת כהן. כן, זה אני רואה אותך פורס את הידיים. אמרת ברכת כהן, אז זה מחייב. אז גם שעושים את זה, אז גם צריך להתכוונן, אז אני מברך לקראת שבת, מברך שבת שלום, שתהיה, אנחנו הולכים לקראת שבת, עכשיו ואני מברך באמת אותנו במציאות שלנו, שאנחנו נזכה להיות עם מאוחד, נזכה לזכור שאנחנו משפחה, מעל הכל. זה הכוח שלנו, אפשר להגדיר הרבה דברים, והכוח הזה הוא חוסן של אור, חוסן של אהבה. זאת הבשורה שלנו לעולם, היא קיימת כבר, היא פשוט צריכה לחבק. זה העמדה שלנו, זאת עמדה מחבקת. לזכור את זה, זה לא עמדה גזענית, זה לא עמדה עליונית, היא לא יותר טוב מאף אחד. זה פשוט מחויבות שיש לנו. אנחנו משפחה אותנטית ומגובשת, שמרה על עצמה בתנאים הכי קשים שיש, ועכשיו סוף סוף בבית, ויכולה לחבק. אז הלוואי ונהיה אנשים מחבקים, ואנשים שמביאים ברכה לכל מקום, אנשים שמביאים אור וכוח ביחד ותקווה, ושהטוב ינצח. זה השיר, שהטוב אמן, ינצח. אמן, אמן. אני לאה שקלר, נפרדת מכם, לילה טוב לכל המאזינים. תהנו מהאור, מפרדס הרימונים, מהמוזיקה היפה. נתראה בשבוע הבא. לילה טוב. שובת מליבך, יש בתחושותייך ישועה. בחרי לך רהיטים היפים לסלונך,
לחדרך תזמין לך מציאה עלי כזורך מתבהר ומתקיים אני אביך להביא לך מהיוקר של חפצך המשתלם התורך